דיברתי על קלוד, אני יכול לצאת ממנו, גם על טורבוסקרייב דיברתי, ואני רוצה שנדבר פה על גוגל נוטבוק LM. לעשות מחברת חדשה, כשאני נכנס יהיה לי פה יצירה, אני לוחץ יצירה וגורר לפה קבצים מסוימים, ואז אחרי שגררתי אני רואה את כל הרשימה פה. אגב, זה לא חייב להיות טקסט, זה יכול להיות גם הקלטה כלשהי. לפעמים נוספת לפה תמונה, לפעמים לא, זה פחות מעניין, זה יותר ויזואלי, ואני יכול להתחיל לשאול אותו שאלות. לדוגמה, הוא נותן לי כבר שאלות, הוא מציע לי שאלות, הרבה פעמים זה יכול להיות נחמד לתרגל את עצמי בשאלות שהוא מציע, לראות אם אני יודע לענות עליהם או לא, ולראות מה הוא עונה. עכשיו, זה פסיכי, הכמות מידע שיש פה היא לא נורמלית, ואני ממש יכול לדבר איתו, לשאול שאלות, לבקש